אז היום נדבר על זה שנשיא צרפת ואשתו תובעים את קנדיס אורנס דיבה בגלל שקנדיס טוענת שאשתו של נשיא צרפת בריג'יט היא בכלל ז'אן מישל, נולד כגבר ושינה את המין שלו, אבל באופן מפתיע זה לא הדבר הכי מוזר פה, והדבר הכי מוזר שאף אחד לא מדבר עליו הוא בכלל איך הזוג הזה הכיר, מתי הם הכירו ואיפה זה קרה. אני אומר לכם, העולם הזה הופך להיות יותר הזוי מרגע לרגע. וגם נדבר על ראש ממשלת בריטניה שקם בבוקר והחליט שהוא מכיר במדינה פלסטינית, שזה נחמד, אני אישית מכיר בנרניה. בנוסף, הוא אומר שזה ממש לא פרס לטרור. כן, בואו נדבר על זה שהעולם עבר מהפך, מעולם שלא מנהל משא ומתן עם טרוריסטים לעולם שבאמת לא מנהל משא ומתן עם טרוריסטים ופשוט נותן להם את מה שהם רוצים, גם אם זאת מדינה. היום הולכת להיות תוכנית רצינית, אתם לא רוצים לפספס את זה. בואו נתחיל. אז נשיא צרפת ורעייתו בריג'יט תובעים דיבה את המשפיענית קנדיס אורנס, שטוענת שבריג'יט, אשתו של הנשיא מקרון, נולדה בכלל גבר, ועכשיו, כמו שמדווחים, אשתו של מקרון תוכיח שהיא נקבה בבית המשפט. אז לאלה שלא מכירים את קנדיס אורנס, היא פרובוקציה ימנית מהלכת. עד לא מזמן היה בהיגיון עם דעות אנטי פרוגרסיביות, אנטי ווק, אנטי BLM, ואז היא התחילה להיות הבסטי של קניה ווסט, ובזכותו היא הפכה להיות אנטי בערך כל דבר שזז, מה שאומר שהיא גם אנטי יהודים ואנטי ישראל. בגלל זה בן שפירו נתן לה קיק ופיטר לה את התחת מהדיילי ווייר, ובגלל שהיא נזרקה מכל המדרגות היא החליטה לעבוד חזק על היוטיוב שלה והבינה שהיא צריכה להביא נושאים שנויים במחלוקת בשביל הצפיות, כמו למשל עולם שטוח, אילומינטי ולאן נעלם שר קליזו. אחת הקונספירציות האחרונות שלה היא המוסד רצח את צ'רלי קירק. כן, זה הגיע כל כך רחוק שאפילו התחילו לשאול ברעיונות את ביבי ואת ראש המוסד לשעבר, האם אנחנו אלה שרצחנו את צ'רלי קירק? והם ענו, Is Mossad responsible for the death of Charlie Kirk? Absolutely not. עכשיו ברור שאנחנו לא רצחנו את צ'רלי קירק, אבל למה הם עונים כמו מי שכן רצח את צ'רלי קירק? אם אני ביבי ואיזו כתבת שואלת אותי אם אנחנו הורדנו את צ'רלי, הייתי אומר לה שאם היא לא תפסיק לשאול שאלות כאלה, המוסד יהיה צריך לטפל גם בה. אבל הבייבי של קנדיס אורנס, הפרויקט הכי גדול שלה הוא להוכיח שאשתו של נשיא צרפת מקרון היא למעשה גבר שנולד בשם ז'אן מישל טורינו. היא כל כך עצבנה את מקרון שהוא ובריג'יט סלש ז'אן מישל שהם אשכרה החליטו שהם לוקחים אותה למשפט. במשפט הזה אשתו של מקרון הולכת להוכיח שהיא אישה אמיתית. אוי בוי, זה הולך להיות מעניין, לא יודע מה איתכם, אבל אני טס לצפות במשפט הזה ויהי מה. אני לא יודע איך היא מתכוונת להוכיח שם את הדברים, אבל כבר פרטתי 1,000 יורו לשטרות קטנים כדי שיהיה לי לזרוק לטיפים. לא אכפת לי אם יש לה שם בגט או שיקו מיקו קורסון, אני רוצה ריקוד פרטי ממה שזה לא יהיה. בכל זאת, יש את נשיא צרפת, כי או שזה יהיה מופע חשפנות או שהיא תוכיח לפי הפרסומים בתמונות, שזה מוזר כי בשנת 2025 שהבינה המלאכותית נותנת עבודה כל כך חזקה, תמונות זה לא דבר כל כך אמין. אני ב10 דקות יכול לפרסם לכם פה תמונות שלי בגיל 10 בתור ילדה קטנה עם קוקיות. למה אפשר להאמין היום כבר? אני חושב שאם העולם הולך לכיוון כל כך מטומטם שבבתי המשפט הולכים להיות תיקים כאלה, גם ההוכחות צריכות להיות נועזות יותר ולהיות על הקצה. למה שלא יביאו גניקולוג ניטרלי שיעשה לה בדיקה וגינלית באמצע המשפט? יותר טוב, למה שמקרון לא יעבר אותה על דוכן העדים? נכון, זה פשוט בלתי אפשרי. היא לא יכולה להיכנס להיריון כי היא כבר הפסיקה לייצר ביציות. אם אי פעם היו לה כאלה בכלל, את זה נגלה בבית המשפט חברים. למה? כי היא עברה את גיל הבלוט. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל נשיא צרפת עמנואל מקרון הוא בן 47 ואשתו בת 72. בריג'יט נולדה ב-13/4/1953 יחד עם משה רבנו. הפער בין בריג'יט לבעלה עמנואל הוא 24 שנה. כשהיא הייתה יכולה להצביע, לנהוג ולשתות אלכוהול, הוא היה עובר שההורים שלו עדיין לא ידעו אם הוא בן או בת, והנה אנחנו היום מנסים להבין את אותו הדבר לגביה. אבל בזמן שכולם מדברים על איברי המין של בריג'יט או ז'אן מישל טורינו, אף אחד לא מדבר על הדבר הדפוק באמת, על הדרך שבה הם הכירו. עמנואל מקרון היה תלמיד בן 15 ובריג'יט הייתה בערך בת 40 והיא הייתה המורה שלו. באותה תקופה בריג'יט הייתה נשואה עם 3 ילדים שהקונספירטורים והמעריצים של קנדיס טוענים שהיא לא באמת ילדה אותם. אחד היה בן 17, השנייה הייתה בת 15 שלמדה עם מקרון באותה כיתה, ועוד אחת בת 8. בריג'יט לימדה את עמנואל תיאטרון, ובזמן שהוא עבד על המחזה שלו היא עזרה לו לעבור על הטקסטים, וכנראה שגם נגעה לו בחלאולה. הוא התאהב בה אהבת נעורים ואמר שיום אחד הוא יתחתן איתה. ההורים
שלו גילו על זה, שלחו אותו לפריז כדי להתרחק מבריז'יט ז'אן מישל, אבל זוג האוהבים הזה המשיכו להתכתב, ומי יודע מה עוד, בזמן שהוא קטין והיא נשואה, עד שיום אחד היא פשוט עזבה את בעלה ואת הילדים והיא התחתנה עם מקרון. אבל עד היום אין להם ילדים משותפים, כי כמו שכבר אמרנו, כשהם התחתנו היא הייתה בת 54 והרחם שלה כבר העביר כרטיס וסיים משמרת. כל השיט הזה קורה בזמן שצרפת נשרפת מבפנים עם פליטים ומהגרים שהופכים אותה לצרפתיסטן החדשה, והבגט מוחלף בבקלאווה, בזמן שמקרון אוכל כפות גם מאשתו וגם מהממשלה הצרפתית שמתפרקת פעם בשבוע כי כבר לא מאמינים בו. אין תקציב, אין רוב בפרלמנט, אין שליטה ברחובות, רק מחאות, שביתות וראשי ממשלה שמתפוררים כמו קורסון לא טרי. אז אם אתם שואלים מי מנהל את צרפת כרגע, התשובה היא כנראה שאף אחד, אבל חשוב לו ללכת להוכיח לאיזו טיפשה אנטישמית מה לאשתו יש בין הרגליים, והאמת זה בכלל לא משנה, כי גם היא כולה אישה, הבדיחה כבר על חשבונם. זה מה שנקרא, חברים, אל תתווכח עם טיפש, הוא יוריד אותך לרמתו ואז ינצח אותך בזכות הניסיון, ומהצד מי שיסתכל יראה שני טיפשים מתווכחים. אנחנו פה בארץ הקודש מאחלים מכל הלב בהצלחה במשפט לשני הצדדים הטיפשים והאנטישמים האלה. רגע לפני שנעבור לנושא הבא, אני רוצה לומר לכם שאם מישהו רוצה להצטרף אליי למשפט ההזוי הזה, שבו בן או בת הזוג של נשיא צרפת שולף את הבגט בלייב, הוא מוזמן, אבל אני מזהיר אתכם, אל תקנו כרטיס כמו שאתם רגילים, חבל על הפאקינג כסף. כנסו קודם כל ל-VPN של סייברגוסט לפני, כי דרך ה-VPN תוכלו למצוא טיסות, מלונות ואטרקציות בזול יותר. אבל אם אתם חושבים שהעולם מתחרפן ואנחנו חיים בסרט קומי מדע בדיוני, אתם לא יודעים איזה סרטים מחכים לכם בנטפליקס, אמזון ודיסני, אבל אתם פשוט לא יכולים לראות אותם כי הם חסומים במדינת ישראל. כנסו לסייברגוסט, תשנו לוקיישן למדינה אחרת ובום, כל הספריות עם התוכן שלא מראים לנו פה פתוחות בפניכם, קומדיה, מדע בדיוני, מתח, אימה ואפילו אנימה. אם אתם שואלים את עצמכם מאיפה הבאתי את כל החומר הזה על ז'אן מישל, אז שתדעו שהכל הגיע מאתרים מפוקפקים שמסוכן ללחוץ על הלינקים שלהם, אבל בגלל שגלשתי דרך ה-VPN של סייברגוסט הייתי מוגן מפני האקרים, פריצות וסוסים טרויאנים. בנוסף אתם יכולים לעשות קניות אונליין דרך ה-VPN ולמצוא את הדברים שאתם רוצים רק בזול יותר. כל זאת ועוד ב8 שקלים בחודש פלוס 45 ימים לבחון את המוצר. אם לא טוב תחזירו, השארתי לכם לינק למטה, תהנו. אז ראש ממשלת בריטניה הכיר במדינה פלסטינית ואמר שזה לא פרס לטרור. אוקיי, אחרי בערך 700 ימים אל תוך המלחמה שנפתחה בגלל שהטרוריסטים האלה פרצו לתוך ישראל, רצחו, שרפו, אנסו וחטפו אזרחים שמוחזקים בתת תנאים בעזה עד היום, עכשיו המחבלים האלה מקבלים בזכות המעשים האלה מדינה. זה לא פרס לטרור? לא רק שזה פרס לטרור, זה כמעט הפרס הכי גדול שהיה לטרור אי פעם. פרס יותר טוב מזה עבורם זה שראש ממשלת בריטניה ייתן מציצה לראש ממשלת קטר. אני באמת לא מבין מה קורה לעולם. בתור ילד הייתי צופה בסרטים שיש בהם שודד שנכנס לבנק וחוטף בן ערובה. הוא היה מבקש מהבלש קפה, רכב מילוט, מסוק ומזוודה עם $1,000,000, והבלש היה אומר לו שמע מוסטפא, שחרר את הבן ערובה קודם ואז אני אולי אשכול לתת לך איזה cup of coffee. היום חבר'ה הרעים מקבלים כוס קפה, רכב, מסוק, $1,000,000 ומדינה משלהם, ואפילו לפני שהם שחררו את בני ערובה סתם ככה כמתנה על מתקפת טרור. והאידיוט הזה אומר לנו שזה לא פרס לטרור. התירוץ שלו הוא שחמאס לא יהיה חלק מהמדינה הפלסטינית החדשה, וזה רק מראה כמה הוא לא מבין כלום במזרח התיכון, כי חמאס זאת לא רק קבוצה, זה רעיון. כל האזרחים בעזה הם חמאס, גם אלה שמחזיקים בנשק עם מסכה על הפנים שלהם וגם אלה שלא. כשחמאס מוציא פיגועי טרור והם פוגעים ביהודים, הבלתי מעורבים בעזה מחלקים בקלאווה ברחובות. כשחמאס יורה טילים על ישראל ופוגע בחפים מפשע, הבלתי מעורבים בעזה מחלקים כדאיף. כשחמאס חדר לישראל ב7/10 וחזר לעזה עם חטופים חיים וגופות, הבלתי מעורבים בעזה חגגו ברחובות. זה היה הפאקינג פנג'ויה שלהם, כי האידיאולוגיה של חמאס נמצאת בתוך הלב של הבלתי מעורבים בעזה. הם מלמדים את הילדים שלהם איך לעשות טרור בבית הספר, הם מעריצים את הטרוריסטים האלה, ועכשיו ראש הממשלה הבריטי נותן לאנשים האלה מדינה. כל הכבוד. אבל יותר מוזר מזה, ראש ממשלת בריטניה טען בנאום שלו, זה שהכיר במדינה פלסטינית, שזה מה שהעם הבריטי נואש כל כך לראות, שתי מדינות, אחת לנו ואחת להם. That's what the British people
desperately want to see. באמת? זה מה שהעם הבריטי נואש לראות? לפי מה שהיה בלונדון לא מזמן, נראה לי שהעם הבריטי נואש לראות שהממשלה שלו עוצרת את הסירות של המהגרים. נראה לי שהעם הבריטי נואש לראות את הדגל הבריטי תלוי בגאווה ברחובות, מבלי שיגידו לו שזה מעורר פרובוקציה עבור מהגרים שתולים את דגל הטרור שלהם בכל פינה, כאילו הם מסמנים טריטוריה חדשה. כי לפי הסקרים, אם הבחירות היו מתקיימות עכשיו בבריטניה, מי שהיה לוקח את הכיסא הוא נייג'ל פראז', פוליטיקאי בריטי ימני, בן 61, מנהיג מפלגת ריפורם UK, אדם קשוח שעבר לא מעט חרא, כמעט מת פעמיים, התרסקות מטוס, סרטן אשכים, דריסה ועדיין חי. ואחת האקסיות שלו היא האחות שטיפלה בו אחרי שהוא נדרס, שזה הופך אותו להיות גם החפר והנירו לוי של הבריטים. כבוד. התומכים שלו רואים בו מושיע לאומי, אבל המתנגדים שלו קוראים לו גזען, פופוליסט ומחרחר שנאה. שפעם אלה היו מילים גדולות, אבל היום קוראים ככה לכל אחד שאוהב את הדגל של המדינה שלו ורוצה לשמור עליה, אז זה לא עושה עלינו רושם. הוא כן זרק פה ושם כמה משפטים לא לעניין על יהודים, למשל על זה שיש לובי יהודי חזק בארצות הברית. אבל בסדר, בעולם של היום גם האויב של האויב שלי הוא מספיק חבר שלי. עדיף אחד שאומר שהוא לא מחבב אותנו מאשר את אלה שרוצים להקים לנו מדינה פלסטינית על הראש ואומרים שזה לטובתנו והם דואגים לנו. כן, איך אומרים? שמור עליי מחבריי ומאויביי ישמר בעצמי. חוץ מזה הוא יחסית סבבה, כי הוא רואה במדינת ישראל חומה מול האסלאם הרדיקלי, והוא שונא אסלאם רדיקלי יותר משהוא שונא שהביסקוויט מתפרק לו אל תוך עתי. פראג' רוצה להוציא מבריטניה כ-600,000 בני אדם שאין להם מעמד חוקי, כולל שוהים בלתי חוקיים, מבקשי מקלט שנדחו, וגם כאלה שפשוט נגמר להם הוויזה ואופסי, שכחו לחזור למדינה שלהם שהם כל כך אוהבים, כי זה מקום כל כך נעים וטוב. אותה מדינה שהם מנפנפים בדגל שלה בהפגנות בבריטניה ושורפים את הדגל הבריטי. איך הוא מתכוון לעשות את זה? לפי ההבטחות שלו, תוכנית אכיפה מסיבית שכוללת מעצרים, כליאה וגירוש. והוא גם ייצור לוח טיסות גירוש שיתעדכן בזמן אמת, כאילו מדובר במניות רק של טרנספר. וגם הוא יעצור את סירות המהגרים, מהגרים שמגיעים מצרפת בסירות קטנות, והמספרים עלו מאוד בשנים האחרונות. זה לא אחד פה אחד שם, אלפים בכל חודש, והוא מבטיח שתוך שבועיים מכניסתו לתפקיד הוא יעצור את כל הסירות, וכל סירה של פליטים או מהגרים שהוא יתפוס במים הוא יחזיר בחזרה כמו מרק מיסו שהגיע קר בוולט. אז תסלחו לי שאני לא חושב שמה שהעם הבריטי נואש כל כך לראות זה מדינה פלסטינית קמה ועולה. פשוט מה שהוא רואה כרגע קצת מוזר לו. מוזר לו שראש ממשלת בריטניה הכיר במדינה פלסטינית במזרח התיכון, אבל העיר בירה של המדינה הפלסטינית הזאת בכלל נמצאת ברחובות לונדון. זהו להיום חברים, ואם אתם לא רוצים שהיוטיוב יחשוב שאתם נואשים מאוד לא לראות אותי יותר בפיד שלכם, תעשו סאב לערוץ, לייק לאלגוריתם, תגיבו למטה מה אתם חושבים על מה שדיברנו עליו היום, ותשלחו את הקטע הזה לחבר שלא מנהל משא ומתן עם טרוריסטים. זה יעזור להרים את הערוץ ולהגדיל אותו כדי שנמשיך להביא לכם פה חדשות ועדכונים על הדברים החשובים ביותר, החשובים פחות והלא חשובים בכלל. תודה לחברי המועדון של טים ג'וני פה ביוטיוב ובפטרון, שבזכותכם אני יכול להמשיך ליצור את התוכן הזה, כי אני אולי זה שיושב מול המצלמה, אבל זה לא יכול לקרות בלעדיכם. רוצים להיות גם חברים שלי בטים ג'וני? תצטרפו למועדון החברים שלי, תגידו לי מה עצבן אתכם השבוע, וככה נבחר ביחד נושאים לתוכנית השבועית בדיוק כמו הנושאים לסרטון הזה. אחלה של תגובות בפרק הקודם, אהבתי לקרוא את מה שאתם חושבים, אני חושב שזה חשוב ואני מעריך אתכם מאוד על זה. נתראה עוד כמה ימים, עד אז שתהיה לכם שנה טובה אנשים טובים, צום מועיל וגמר חתימה טובה.